איפה אתה בעולם? הוא שואל אותי. איפה אני יכול להיות עכשיו? דור של מבול כזה. איפה אני יכול להיות עכשיו? איפה אתה? אני בבית. אשרי יושבי ביתך, כתוב, נאמר של דורו, שמשיח יהיה בלגן גדול בחוץ. איפה אתה? איפה אתה? אני בבית, איפה יכול להיות? אני בבית, איפה יכול להיות? דור של מבול כזה, מבול בחוץ, מבול גשמי, מבול רוחני. אני בבית, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללו חסר.